אוקיי, אנחנו הגענו לדירה של שירן. תציץ פה מתחת לשטיח. מתחת לשטיח. גדל. צפויה, כמו שאמרתי לך. יש! ביצענו חדירה לדירה, עכשיו אפשר להיכנס לחדר, רות עבור. מאוד אתה מגזים. צודק, אחי. קדימה. שירן, את כל הזמן מדברת איתנו על מחזור ועל מחזור ועל מחזור. בואי נראה מה קורה שהמחזור פשוט לא נגמר. תן לי עוד, תן לי עוד. לגובה, אחי, לגובה. טוב, טוב. גאוני. גאוני. קרם מינרלי. אוי, מה זה מצטער, שירן, לא התכוונתי, נגמר. זה הזמן לראות אם שירן באמת ממחזרת או סתם מלרלרת. יאללה, היינו פה. נו. כן, נו, אני שומעת. דברי מהר, אני מתארגנת. כן. אז... טוב, כן. לא, נו. מה זה, הכל נגמר לי פה. לא, הייתי בטוחה שהשארתי פה איזה דורדור. תכף אני חוזרת אלייך. ביי. אחי, בדרך אליך. אני כבר מגיע. איי! איי! אחי, נפלתי. תקלה קטנה, אני מיד מגיע. אני ומודד רצינו לעבוד עליך. איפה מודד? מודד! מודד? אריזות זורקים לפח הכתום. שירן, מתחנו אותך! שיר... דני... איפה כולם?